גם מתניה. אבל כשעדית החיילים, לא? הם באים, הם באים. כן, בואו, אנחנו יכולים בינתיים להוציא... אורלי! אורלי! יכולה לבוא רגע? תודה רבה. כן. תודה רבה, אורלי, האלופה שלנו. אם את יכולה ככה, תצלם אותנו. רק לצלם אותנו. יופי, רק לצלם. אז סלח לי, קח את זה רגע, אני רוצה במשקפיים. אין בעיה, אין בעיה. תצטרפו אלינו, אנחנו לאט לאט, אנחנו בחלוקה מאוד מיוחדת היום. 4 שנים להירצחה של נערת האור המתוקה רינה שנרב, השם יקום דמה, בפיגוע במעיין בובין, מעיין עין דני, בו גם נרצח כמה שנים לפני כן דני גונן, השם יקום דמו. אנחנו פה מאחד המוצבים, לא מגלים את המיקום, מי שרוצה שינחש לבד לפי הנוף. אנחנו באחד המוצבי צהל בגוש תלמונים, איתנו מתניה שנרב, בן דודה של רינה, מנכ"ל עמותת כל רינה, מפעלי חסד, מה שלומך? בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומכם כולם? א', תודה רבה לתנועת אם תרצו, שיזמו את החלוקה המדהימה הזאת. עשינו להם מקודם סיור במצפה שלנו פה בדולב, ברוך השם היום יש לנו מעל 40 מצפים מעיינות ברחבי הארץ, על שם רינה. וברוך השם היום אנחנו באים לחזק את החיילים פה, ביחד עם תנועת אם תרצו, החיילים ששומרים פה על התושבים, במיוחד בתקופה הזאת, ביולי-אוגוסט, שיוצאים לטייל בכל האזור. וזהו, בואו נעשה טוב לחיילים. בעזרת השם, לזכרה ועילוי נשמתה של רינה שנרב. של רינה, שנרצחה פה ממש במעיין פה לידינו. קילומטרים ספורים מפה, מעיין עין דני, נכון? מעיין עין דני, ביום שישי, לפני 4 שנים. ואנחנו רוצים להגיד לכל מי שרוצה לעשות רע לעם ישראל, שהנה אנחנו פה, אנחנו גם מחזקים את החיילים. שרוצים להמשיך ולעשות, לשמור עלינו, וגם אנחנו מחזקים את ארץ ישראל, ואנחנו נבוא ונטייל בכל רחבי הארץ, גם במקומות שלא תמיד, תמיד נוח וכיף לטייל שם בגלל הפורים הערבים, אנחנו נבוא ונטייל, ואנחנו קוראים לכולם גם לצאת, לטייל בכל הארץ, במיוחד בכל המצפים שלנו, במצפה רינה. שמהצפון עד הדרום. איפה הם נמצאים? תוכל לתת לנו כמה מקומות, מה לכתוב בווייז, ליהנות מהנופים הכי יפים בארץ ישראל. יש לנו גם בביקה, יש לנו מעיין רינה. יש לנו ביוש, אם זה באלון מורה. יש בניצן, ביישוב ניצן, יש לנו מצפה מאוד מיוחד בסעד עכשיו, שמשקיף על גוש קטיף, שבעזרת השם נחזור לשם. ועוד המון המון מקומות ברחבי הארץ, ומי שרוצה כמובן לבנות מצפה או לבנות מעיין, אנחנו פה בשבילכם. מוזמנים גם להיכנס לאתר שלנו של כל רינה ולראות איך אנחנו עושים עוד טוב בעם ישראל. זהו, ושוב תודה רבה. שיתוף פעולה נדיר בין תנועת אם תרצו לכל רינה, עמותת חסד, כל רינה, לזכרה של רינה שנר בשם יקום דמה. היום אנחנו מתכנסים פה לחלוקה במסגרת פנקת הלוחם, לזכרה ועילוי נשמתה. כבוד גדול שבאמת מתניה שנר ביטלנו היום. המשפט עדיין, רק מילה קטנה לצורכים שלנו, המשפט עדיין התנהל נגד הרוצחים בדלתיים סגורות, בעיכובים, בהרבה פשלות גדולות מאוד. סבל לא פשוט למשפחה, באמת ליבנו עם הרב איתן וכל המשפחה, תהיו חזקים. אנחנו נלווה אתכם כמה שאפשר, לבוש את זה בדלתיים סגורות וזה לא פשוט. ואנחנו נמשיך לתת דיווחים, איך אפשר לתמוך במשפחה ואיך לעמוד לצידה ברגעים קשים. משפט יכול להתנהל עוד שנים, אנחנו פה ואנחנו מפנק את הלוחמים, נחזק אותם, שפיגועים כאלה לא יקרו יותר לעולם. לעולם. יאללה, בוא נלך לפנק. יאללה, בוא נלך לפנק את הלוחמים. בואו. אם תוכלי, רק נצלם אותם בזמן שאנחנו מוצאים את זה. הנה כל החיילים המדהימים, שאלוהים ישמור אותם, אמן ואמן. חברים שלנו, באנו היום פה ממאוד מועד, הכנו חבילות פינוק טעימות מאוד ללוחמים שלנו במגוון סוגים, חטיפי בריאות, במבה, קצת לוטוס, קצת סוכריות, קצת אוראו, קצת ופלים. בואו נראה איך הלוחמים מקבלים. איי, איי, איי. באמת דיברתי, היום נזיכה של רינה שנרב, לפני 4 שנים נרצחה במעיין, ניתן חבלה, חוליה של מחבלים, ארורה, עלובה, נפשעת, אנטישמית, עד היום המשפט מתנהל בעצלתיים, המשפחה לא קל עבורה, מתניה בן דוד שלה פה. תתפנקו במשקאות קרים בבקשה, תנועת אם תרצו וכל רינה, תתפנקו בבקשה. תודה רבה. חם מאוד היום, אתם הכי חשובים לכולם, לוחמי צה"ל של גבעתי, אתם שומרים פה על כל אלפי היהודים שגרים פה ביישובים, תודה רבה לכם. אתם לא... תודה רבה. אך בימים של לשרת ולתרום זה לא דבר מובן מאליו. שלום אחרי.
ואנחנו באמת מודים לכם על מה שאתם עושים פה. תודה רבה לכם, אנחנו אוהבים אתכם. תודה רבה, תודה. יש לנו כוח אחר כך. תודה רבה, חבר'ה. אוהבים אתכם. מארבע שנים אנחנו איבדנו פה את הבדודה שלנו במעין דני, והתפקיד שלכם, גם היה תפקיד שלנו כשהיינו חיילים, זה שהיהודים יוכלו להסתובב איפה שהם רוצים. ויש לכם תפקיד חשוב, שנוכל ככה, בכל הארץ נוכל להתעד כמון החיילים. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. יש לנו פה את הספר אגב. אה, של רינה? רינה, יש פה ספר של רינה בתוך המוצב. זה מחזק פתוחם. החיים לוקחים השראה שפיגועים כאלה לא יקרו בחיים. למרות שזה פיגוע במרכאות כאילו מתוחכם, שפל, באים, שמים איתן כמו פחדנים, מתחבים, מדליקים אותו, עלובי לב, מוגי לב, מחבלים. יש לנו אותו פה, את החבר'ה שלו, שאם מישהו פה יעיז להרים פה יד על יהודי, לזרוק עליו אבן זה, ישלחו אותו לפגישה עם אללה יותר ממה שהוא חושב. אז תתפנקו חבר, יש לנו פה טרופית, יש לנו פה טרופיות קרות קרות, יש לנו פה קולה, יש לנו פה קינלי, יש לנו קוראים לזה סבנאפ, יש לנו פה היום רדבול, יש גם רדבול, מי שרוצה רדבול. רדבול? יש לך פה וודקה. או, חביבי. רדבול, גדול. אנחנו נצמדים לנהלים של צהל, כמו שאומרים. חברים, מי רוצה חבילת פינוק ככה? שים להם, שים. יש פה 25 חבילות, זה בערך כמספר על החבילות. אז בוא תבחר מה שאתה הכי אוהב, יש לך פה את הרכב עם הבמבה, עם הצ'יפס. וואלה, עם הוואפלים זה הכי טוב. מי עוד חבר'ה? זה בשבילכם, זה לא בשבילי. זה מכם, תתכנסו ללינק, תראו איזה 15-50 שקל, זה יגיע בום ישר אליהם, מצוות השטח לתנועת אם תרצו. כל הכבוד, כל הכבוד. מה שנקרא, שולחים ידכם לחטיפים שעם ישראל נתן לכם בגלל שהם אוהבים אתכם, בגלל שאתם שומרים פה על הגזרה בגוש תלמונים, בבנימין. יופי, מרגש, בהחלט מרגש פה האירוע הזה היום, 4 שנים לרצח בדיוק בתאריך הלועזי. תאריך לא פשוט, תאריך לא פשוט. אני אישית חושב שמפעלי חסד על שם רינה שנר, לזכרה, עושים עבודה נהדרת, כי יש לנו גם את הפרויקטים, נכון מתי יש לכם גם את הפרויקטים של השבתות, של ה... מה שנקרא? יש לנו כאן ברוך השם הרבה פרויקטים, גם של שולחנות שבת לכל נזקקים וכולי, לכל מי שרוצה. יש לנו... מה שבא לה. יש לנו פרויקטים של חנות יד שנייה, שיש לנו ברוך השם כמעט 30 חנויות ברחבי הארץ. מדברים על יוקר מחיה, מדברים על עניינים, פה אפשר לקנות יד שתיים, אחלה דברים, אחלה דברים שבעולם. וברוך השם משתדלים לעשות טוב בעם שלנו, בעם הטוב הזה. לגמרי. זה עמותת מפעלי חסד על שם רינה שנר, כל רינה. חברים, אנחנו כך אוהבים אתכם, תתפנקו, תיקחו. השתייה קרה מספיק, אתם רוצים מי שהכין לכם, מי ששם לכם את הקרח, אני אפטר אותו אם הם לא שם מספיק קרח. היא קרה מספיק? בוא נראה, הוא הנה מומן, או, נשאר פה עדו. לא רע בכלל, לא רע בכלל לטמפרטורה. תודה רבה לכם. לא רע בכלל. ממש תודה רבה. אוהבים אתכם, חברים, באמת, איך אתם שורים פה על הגזרה? אורלי האלופה באה מחולון לפנק אתכם. הפעילה שלנו. בטח, זה בשבילכם, חברים, לא לחשוב. תראה, הפינוקים פה של החטיפים שם, הדברים הקרים נגד מזג האוויר החם שם, בטח, בטח. הכל כשר למהדרין, והשגחת הרב מתן פלג. מנכ"ל אם תרצו. יפה מאוד. חבר'ה, זה הכל בשבילכם. שמעתי, יש לכם, הנה אורלי פה. מראה בתור תושבת חולון כמה היא מודה לזה, כי המשוואה היא מאוד פשוטה, הלוחמים פה שומרים על הגושי התיישבות, על היישובים, היישובים שומרים על האנשים שגרים באזור מרכז, כי הם מושכים את רוב הפיגועים אליהם ונרצחים בהתאם, שזה מאוד צר לנו, אבל הם מוסרים את נפשם, וברגע שרוב ה... לצערי, פעולות הפח"ע המתנהלת פה, מעבר לקו הירוק, פה בשטחים האלה של יהודה ושומרון, פה באזור בנימין, אז תושבי המרכז הרבה יותר מוגנים, וגם משפחות של הלוחמים הקדושים, המתוקים האלה של גבעתי, מוגנים בהתאם. אוהבים אתכם, אנשים יקרים, יישר כוח. תודה רבה. יופי. פנטסטי, טוב, אנחנו זה, בואו נעשה איזה כמה תמונות סטילית. כן, בטח, בטח, בטח. יונתן, מי אם תרצו? אני יונתן, אם תרצו. איך אתה יודע? זהו, הייתי פעיל לפני שהתגייסתי. או, איתך איזה מתוק. רגע, זה אנחנו צריכים לתעד, אנחנו צריכים לתעד. אתה היית באגף הנוער של תנועת אם תרצו? גם, פה לוחם צה"ל בגבעתי, שאתה היית פעיל בתנועת אם תרצו לפני שהתגייסת, זה באגף הנוער. או פה גם חלקים אחרים. בעיקר בתא של האוניברסיטה העברית, למרות שלא הייתי סטודנט, אבל הכניסו אותי. איזה יופי. אתה אומר, השלוחה שלנו שמה, מי היה אז בזמן שאתה היית שם פעיל, מי היה יושב ראש אתה? דוד קוזולובסקי. אתה יודע, דוד קוזולובסקי עכשיו הוא בדיוק בחופשת מבחנים, הוא היה יושב ראש אתה שנתיים, הוא עכשיו יצא איתנו לשטח, גם לחברון, ויצא איתנו גם לבקעת הירדן, ועושה עבודה נהדרת. גם היום שהוא כבר לא באופן רשמי בתנועה. ממי למסור לדף? מדביר קויפמן. איזה חמוד. איזה חמוד. אתה עושה עבודה נפלאה, דביר, אתה הבאת את אם תרצו לתוך צה"ל, לא בקטע, אתה יודע, עכשיו יבואו כל הזמן, לא, מה הם עושים? לא, אתה הבאת את הערכים, את האידיאולוגיה. אתה מבין מה אני אומר?
בלי כל העניינים האלה שמנסים להלביש עלינו, אבל בסדר, פרויקט פלקט הלוחם זה תענוג, ועושים לראות פה בוגר של תנועת הנוער. יופי חברים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. תפיצו את הלייב הזה, כי לעשות טוב ולהפיץ ציונות ואהבת ישראל ולהראות אהבה לחיילי צה"ל באמצעים גשמיים, רוחניים, אידיאולוגיים, איך שלא תרצו. אנחנו נצא ללייב נוסף בהקדם מהעמדה למעלה. קודם כל נפנק שם את 5 הלוחמים בפילבוקס, תצטרפו אלינו בקרוב, מתי נבוא איתנו בעזרת השם. כל טוב, המשך שבוע טוב, מגוש תלמונים בנימין.